נתחיל. הרבה לפני שהוא הפך לאחד מהפרצופים הכי מוכרים במדינה, עופר שכטר היה בכלל מדריך סנואובורד, עד שהבעל של הילד זורר שפגש אותו ככה בעבודה, שידך אותו לסוכנת שחקנים. היום שכטר מאמריקן על הפריצה הבאה בעולם הבידור בטלוויזיה, וזה מישהו שהוא מכיר מקרוב. יונתן עוזיאל הוא הדבר הבא, הוא לא הדבר הבא, הוא כבר הדבר הקיים. הוא איש מאוד מאוד נחמד וצנוע, והוא שחקן נפלא. תחילת דרכו. יש לך איזה שהם עצות בשבילו? כן, תפקידי גייז תמיד עובדים, נראה לי. אבל כרגע אני בנישה הזאת, אז שלא ייכנס אליה. נאחל לו רק בהצלחה, ואני בטוח שהוא יעשה את זה בגדול. בגיל 35, הרומן הסוער שלו בסדרה עד החתונה, שם את יונתן עוזיאל באמצע הסלון שלכם. זה מה שנקרא תחיית סיפוקים. זה קצת מאוחר, לא? בדרך כלל, אתה יודע, אומרים על הדבר הבא, לילדים בני 16-20. קודם כל, זה, אתה יודע, אומרים כמו יין כזה שמשתבח, וחוץ מזה, אני חושב שאתה מגיע לדבר הזה שאתה יותר בשל, אז זה כבר שזה נופח אחר. יונתן עוזיאל סומן כשברשת ערוץ 2 העלו את הכוכבים שלהם לשיר על הגג. הוא גדל בירושלים, למד כלכלה וחינוך באוניברסיטה העברית, ואז שבר את הכלים והלך ללמוד משחק. על התפקיד הראשון שלו נפל עליו סטיבן ספילברג עם הסרט מינכן. אם לא תמצמצו, תראו אותו שם לכמה שניות עם פאה בלונדינית. טירון או לא, בצילומים הוא כבר נתן עצות לספילברג. והייתה איזו סיטואציה שהיינו בחוץ, וכביכול ספילברג אמרת, אתה תגיד את השורה הזו, וזה בעצם הבטיחו את זה שחקן אחר. ואמרתי לו, לא, זה לא הרפליקה שלי, זה הרפליקה שלו. ואז הוא אמר, טוב, ואז אמרתי לו, אבל אם, if I may, sir, כן, אז הצעתי לו, ואז הוא נורא התלהב, ואז הוא אמר, טוב, אז בוא, אתה יודע מה, בעצם בוא נעשה את השיר עכשיו. ומה זה הלך להיות כזה חצי פאנץ' באמצע סרט פעולה. אז אני הייתי בעננים, אחרי 5 דקות הוא בא ואמרת, שמע, עשו את זה כבר משהו דומה בסרט אחר, נוריד את זה, רק תגיד, תוסיף לעצמך את המילה הזאת. אבל עצם החוויה הייתה, זה היה, את יודעת, אני וספילברג, אחי. יונתן עוזיאל מצטלם בימים האלה לקומדיה חדשה, הבעיות שלי עם נשים, בקרוב כאן על המסך הזה, לצד שחקנים כמו אסי ישראלוף, דן שפירה וטלי שרון. אני... אולי אפשר להוסיף לרוטב קצת תבלינים? מה את חושבת על יונתן? יונתן החתיך? יונתן החתיך. שהוא חתיך. הוא מהמם, הוא גם שחקן מדהים. איך את זוכרת את הטקסט שלך כשהוא לידך? אני... רוב הטקסטים שלי זה לבהות בעיניים הכחולות שלו, אז מסתדרת. ועוד פרט טריוויה אחד, כן, הוא רווק, לפחות בפעם האחרונה שבדקנו. איפה אתה רואה את עצמך עוד שנה מהיום? כמו שכתבו בזוקה, על הירח.